לבארי, הוא היה מהנדס שלו. אבל הבריטים... עכשיו... ישר ידעתי שהמבנה הזה, אבן ממנו לא תראה. למרות שאתם בטח יודעים שבשימור יש רק הגבלות ואין זכויות. אז פה הוא לא בשימור כי זה באחריותי, אבל אני שומר עליו. זאת אומרת שגם אם הוא לא יוצר ולא יוגדר ולא יהיה רשמי, אין מה לדאוג. כל עוד אני פה וחי, הדבר הזה יישאר איכשהו. זה גדול, נוח ויפה, והבחור שאחראי פה. ממש עבודה של קרוב לשנתיים. בסדר, אז הם מתקבצים ומתקבצים. ויש להם טבע וטבע. מזהה פה קהל. משהו, משהו. באמת? אולי יכולה להשמיש את זה. אורות הטבע, הם חיפשו איפה הסלבים, הקורא המדברי, שוטה. מבט, אז הנה איזה... אני חושב בפסקאות, לא מחובר לחברה, ולצערי. אני לוקח, אבל מבחינת הרוח שלנו, זה נוי בלבד, וזה למען החיות בלבד.